כאב הבטן הזה היה נורא יותר, לא היה אפשר לסבול את זה. בנוסף, התחושה המרעננת הזאת היא די ממכרת, אולי ייקח עוד אחד. תפסיק! מסוכן להישאר כאן יותר מדי, בואו נלך שוקר. אוקיי, פדיחה מטורפת. אני משחק כבר רבע שעה, רק עכשיו עשיתי לב שאני לא צילמתי. לא קרה הרבה, אבל עדיין פדיחה. אז אני קצת התקדמתי, אבל לא התקדמתי הרבה. עבר די הרבה זמן, פעם אחרונה ששיחקתי, אז... אז אני לא כל כך זוכר, אבל אני רואה שאני פשוט משכת קצת להתקדם בקומה, בקומה שלו. אני מבין איך זה קרה לי. אני גם ראיתי זה מתחיל, הסימון של ההקלטה היה קיים. מזו אני לא הפסקתי אותו בטעות. אולי הפסקתי אותו בטעות. המה זה טוב, המה זה... בוא נראה, המה זה כזה ש... סיכוי לאינסטקיל, במקומה אני אשים את זה, במקום רמפג' אני לא משתמש בכאלה דברים כמעט אף פעם. טוב, עכשיו יש לי כאן קצת פיצול. יש לי שם כמה שערים חשמליים, שאני לא יכול... כאן יש מתג שהוא פותח בטח את... פותח מתג אחד, ואז שער אחד, סליחה. זה קיצור דרך. מה עשה מי של קיצור דרך? אני כבר לא זוכר זה. כן. אוקיי, אז עכשיו אני צריך לחוץ כאן. ומהר לעבור בשער. טוב שהקרב לא יאפס לי את הטיימר. יש לי 6 שניות. איי, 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 קרב. אש ופסל. הפסל הפסי. אני שר. מרגי, אתה עושה מרגי. את עושה... התקיפה פשוט. למה זה נקצה ככה? אתה עושה מרגי גם כן. צ'יה סוגוי! יש מורים, אני אצליח להרוג את כולם בוולאו זה טאק פה? לא. לא אצליח לעשות כל כך הרבה מרגי. סתם שורף להם SP. לא! לא הספקתי, זה ממש קרוב. ננסה שוב. מה זה? קיצור דרך. אהה. אוקיי, עכשיו זה יותר אפשרי. אה,
אה, כבר שמתי פה את הסמל. אוי! אה. הבנתי מה אני צריך לעשות. דקאנטרף מולה. מה אני יודע עליהם? סטייל אופסאי. אז אופסאי, את... תתקיפי אותו, תתקיפי ותתקיפי. וואי. זה היה מהר. זה אני מקבל פרסונה חדשה. מוטמן. Now the display nearby hidden passages on the map slightly raise chance of fire item slightly raise drop. תרגע, אני לא צריך את מוטמן. וואו. מי שצריך לעשות את כזה דבר, לחוץ על זה, לעבור כאן. לחוץ על זה, לעבור כאן. איי, אויש. טעיתי. אבל אני כן יכול. לעבור כאן, לעבור כאן. אה, זה איתי כל כך. אוקיי, הצלחתי. טוב. זה היה טריק. קצת הסתבכתי, וואו. פרי וחשמל, אש, אור, מבשר. אז אתה עושה פסאי. עליו. אתה עשי חשמל עליו. אתה עושה מרגי. אתה עושה אור עליו. אור עליו. ואתה עושה פרי עליו. אאוץ', שיהיה. אאוצ'י. לא טוב בכלל המצב שלי. איי, שבספסה. תעשי על הפסאי. תעשי מדיה. כדי להוציא לצ'יה את הבין שלה. אאוש. יוג'י. מה זה עזר? אוקיי, אז עשה מיני ריקאברי. אוקיי, עכשיו פשוט תקיפי את כולם. פסאי... כן, בסדר. אתה עושה מרגי, אני רוצה לת... כוח? מי מהם יכול לרפא? מי יכול לרפא? ריוג'י, אתה אומר, עושה מדיה. אתה עושה... אה, אני לא יכול לעשות אש. זה לא כזה, אנחנו לא ניגע בו עכשיו. וואי, זה לא...
וזה שהכל כל כך לאט הורס לי את הקצב, אני לא יודע למה זה כל כך איטי בדרך כלל. מה שהוא לא עשה, פספס את כולם. אל תרוג לי אף אחד. הוא הרג לי את ריוג'י וריוג'י היה אמור לעשות ריפוי. עוד פעם הפסאי. עשה עליו זיות, הדבר הזה ימות. לא, אז אל תעשי עליו זיות. הוא ימות מהמפסאי כבר. יפיותו. אתה עשי עליו כוה. זה סמראגי. סוף סוף פגעתי בתינוק הזה. פולאאוט הייתה. תינוק המעצבן הזה. הצלחנו להרוג אותו שני אנשים בחיים. וואבד, קיבלו עכשיו את כל ה-XP. הוא למד המה, נחמד. מודו, אני אשים במקום... במקום מרגי. ומה שאני הולך לעשות עכשיו זה לעוף מכאן. אוקיי, ופה נגמר המשחק שלי. זה היה פרק קצת קצר, אבל בגלל שחצי ממנו אני הקלטתי בלי לצלם בכלל, בלי להקליט את המשחק. אני לא יודע איך עשיתי את הטעות הזאת. בינתיים, פעם באנו איך לראות מה זה הדבר הזה שקיבלתי. אני לא יודע אם צילמתי שקיבלתי זה או לא, אני לא זוכר. קיבלתי איזשהו חפץ כאן כלשהו, בסוף של קרב. וואו, אם לא קיבלתי זה, אז נבדוק את זה אחר כך. בינתיים, אל תשכחו להגיב, להירשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ויאללה ביי!